בשביעי לתשיעי, ביום שבת הקדושה שהייתה, אני פשוט לא התחילו ההפגזות ולא רציתי להיכנס לממ"ד, כי ראיתי שאנשים נשרפים וקוראים לעזרה ולא יכולים לצאת משם. התלבטתי עם עצמי, כלומר עם עצמי, עם בורא עולם, מה אני עושה? רצתי מהר לחדר, לסלון כאן, היה לי ספר הזוהר של פרשת פנחס. נכנסתי לארון כאן, בוא תראה. ולא לממ"ד. לא הייתי בממ"ד, לא בממ"ד. נכנסתי לארון כאן עם כל הבגדים שהיו תלויים כאן. נכנסתי והתחלתי לפתוח את ספר הזוהר. כמה זמן היית בארון? ב-12 שעות. 12 שעות הייתי שם יחד עם ספר הזוהר. הסתכלתי על הספר ודיברתי עם רבי שמעון כל ה-12 שעות. עכשיו, מתוך האותיות יצאו אורות. כאילו